למענך להתעורר, ריקוד זוגות חדש. השיר והלחן זה דואט של שמוליק אלבז וישראל דיין מהצפון. אנחנו מתחילים ברגליים חיצוניות, אחיזה רגילה, בין בשמאל, בד בימין, משקל ולפנות אחד אל השני, חורה, שתיים, שלוש. אנחנו מחליפים מקום, החלף מקום, החלף מקום, הבת חוזרת אל קו המעגל, מושכת את הבן, והבן מושך אותה לאחור, צעדה תימנית בין בשמאל, צעדה תימנית בין בימין. Okay, this is the first part, and repeat twice, one more time, שלוש, ארבע, and sway, sway, up, and change the place, ladies turn left, and one, two, three, and back, Yemenite back, and from the beginning, and, אחת, שתיים, עלה, לאחור ולפנים, החלף, מקום, לחזור, שתיים, ציר, משוך, אחת, שתיים, שלוש, לצעדה תימנית, ולאחור, שתיים, שלוש. מתחיל החלק השני, פזמון עם שני קטעים, סיבוב, שתיים, שלוש, אחת, שתיים, עלה, חילוף לאחור, צעדה תימנית הבת עובדת לפני הבן, פנימה והחוצה, הבן נשאר במעגל החיצוני, שלושה צעדים, וזה חוזר שוב. פזמון, חלק שני, סיבוב, שתיים, מים, סיכול, חילוף, עלה, חילוף לאחור, צעדה תימנית, משקל, משקל, סיבוב כלפי חוץ, כלפי פנים, יד שמאל, יד ימין, בכיוון ההתקדמות שלושה צעדים, ותימנית ראשונה, יד שמאל, יד ימין, ומיד ציר לפנות עם אותה יד. כאן זה סיבוב, כל אחד דרך היד האוחזת סיבוב מלא, מתיחה, כורכת הבת, בלי סיבוב של הבת, משקל, משקל, סגור. וכל הפזמון חוזר שוב. סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע, סיכול, חילוף הנף לאחור. מבט לפני הבן, משקלים, מבטים, מבט, מבט, פנימה והחוצה, שלושה צעדים על הקו, תימנית, שתיים, שלוש, נגיעה, ומתיחה וסיבוב, ומתיחה וקריחה, בלי סיבוב, משקל, משקל, סגור, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, and one, two, three, and back, two, three, and Yemenite left, and one more time, and one, and up, change the place, ladies turn left, pivot, and three steps, back, Yemenite, and back. Now, second part, turn, and mime, and sway, and watch one, and a two, in and out, three steps, left and right, and three Yemenites, one, and a two, and a three, and touch, and turn, and rub the girl, and a one, two, three, and sway, sway, touch, and one more time, it's a repeat again. את לי האור שבקצה המנהרה, את לי מיתר שנוגן מנגינה, את לי הכל מתוך הדממה, את העוגן, את הנשמה. את כל הטוב שבעולם רק בך מצאתי, לצידך אני מרגיש אדם אחר. עד כל חיי התוהר והיופי, למענך לחיות כל יום להתעורר. את כל הטוב שבעולם רק בך מצאתי, לצידך אני מרגיש אדם אחר. עד כל חיי התואר והיופי, למענך לחיות כל יום להתעורר. את לי החום שעוטף את חיי,
את הרופא לכל מכאובה, את לי תביא לנגן את שיריי, את המענה לי תפילותיי. וכל הטוב שבעולם רק בך מצאתי, לצידך אני מרגיש אדם אחר. הכל חיי הטוב והיופי, למען איך לחיות כל יום להתעורר. מצאתי, לצידך אני מרגיש אדם אחר. עד כל חיי התואר והיופי, למענך לחיות כל יום להתעורר.